אתמול, נשמח לשמוע. דקה, תנו לה להקת את השפיים, הם חוזרים. אני אגיד פה לצופים, לצופות פה שקורצות עליי, אני לא מבין למה שהן קורצות. אני התכוונתי להגיע גם אליכם, זה קצת מסובך. חמודות, תודה רבה רבה רבה, באמת. אני אבוא אחרי זה מפתח כדי שאני אבוא לכל מקום, תודה. תנו כפיים לצופים פה, בכלל לכל תנועות הנוער, כל הסיפורים שמזרחים. God